Ah, bem, me dá sexto. Quem? Okay, deu, nifta. קלפי של אלעד. מצוין. יופי. תודה. היו 70 ו... זה מה זה? מה המספר, תגיד לי? 910.9. לא צפון זה. זה אלעד. מצוין. רואים ששמנו גם שקית בתוך הקלפי כדי לשמור על הסטריליות של המעטפות הצבעה. מצוין, יופי, יש לכם גם את התצהירים לפני. אני הפכנו את הפרוטוקול של מה? כן. כמה צריך לכאן? עוד 8. אלה המנות, נכון? אלה המנות. יש מנות מוכנות? אלה המנות, המנות המוכנות נמצאות פה, כל אחת יש 35. 35, מצוין. זה עובר להקלדה, נכון? ברגע שאתה... זה עובר אליהם להקלדה. מעולה, מצוין, יופי, תודה.